הבוטוקס נכנס בשנים האחרונות לעולם רפואת השיניים. בוטוקס הוא רעלן. בוטוקס זה חומר שמשתק או מפחית פעילות של שריר. ישנם מקרים ספציפיים ומיוחדים שאנחנו ממליצים להיעזר בבוטוקס. למשל, מקרים של שחיקה או הידוק שיניים, ברגע שמזריקים לשריר המסתר, שריר הלעיסי, מורידים את הפעילות של השריר, ובצורה הזו אנחנו משחררים את האפשרות להדק או לשחוק שיניים. במקרים שמה שאנחנו קוראים גאמי סמייל, חניכיים, שכשמישהו מחייך רואים את החניכיים, מזריקים בצידי הפה, ואז השפה העליונה יורדת או לא מתרוממת כמו שהיא מתרוממת רגיל, ואז פחות רואים חניכיים. יש מקרים של ריור יתר, רוק מוגבר, מזריקים את הבוטוקס לבלוטה, בלוטת הפרוטיד, שנמצאת בחלק הפנימי של הלחי, מקרים של נעילת הלסת. הלסת יושבת תלויה על הגולגולת, יש מקרים של נעילה או של קליקים, קנקים, כל מה שאנחנו מכירים, מזריקים שוב לשריר הלעיסי, ואת זה אנחנו רואים שזה מפחית את הפעילות של נעילת הלסתות. ומקרים מסוימים של אסימטריה של הפנים, אנחנו מזריקים בשביל ליישר או לעצב יותר טוב את הפנים. הבוטוקס הוא עזר נוסף לטיפול ברפואת השיניים, צריך שיעשה על ידי מישהו שיודע איך להזריק, על ידי מומחה לעניין.